קשה לחשוב על מה עובר על הלוחמים שביצעו גם את הירי בשטח. מצטרף אלינו עכשיו אביחי לוי. הוא שירת כלוחם בהנדסה קרבית ומתמודד עם פוסט-טראומה לאחר שנלחם בכמה וכמה מבצעים, בין היתר גם בעזה. שלום לך. שלום. קודם כל, תודה רבה שבאת. אני יודעת שזה לא פשוט וזה לא קל, אבל אני, לפני שנדבר, אני רוצה שנראה דברים שאמרת אתמול בוועדת העבודה בכנסת. בוא נראה אותם. את האישה הזאת כמעט הרגתי כמה פעם בידיים שלי מתוך שינה. אני משתין בלילה, אני מפחד. אני לא ישן בחדר. אם אני לא שותה בקבוק הרק ביום, אני לא עולה לישון. אני RPG עובר לי בראש עכשיו. עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך הדיני נלחם. אני בתוך הדיני מריח את הריח של הגופות. אני אוסף את הפצועים בידיים שלי, איפה אתם? אתם מדברים פה על הנכים החדשים שאתם, בינתיים הנכים שיושבים פה, כל העשרות מופקרים, מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליי, עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת בוטה, הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל. בינתיים לך דוגמה, אני הפכתי להיות אלכאוליסט. אני הפכתי להיות עני, עני! בחובות שלי מעלה מ-800,000 שקל. אני מעוקד מכל הכיוונים. למה לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם? תוציאו אותי ואותו ואותו מכל הזבל שנכנסנו לה בתקופה הזאת. תנשום. יש לך את כל הזמן שבעולם. הכל בסדר. איך אתה? סערת רגשות קצת. סערת רגשות. כן, רואה איזה פעם ועוד פעם ועוד פעם, והכל עולה עוד פעם, והאטימות של הממסד, שפשוט, אני אגיד את זה בצורה הכי פשוטה, מזניח אותנו. זורק אותנו. דוגמה מהיום בבוקר, נציג של משרד הביטחון, מטעם משרד הביטחון, הגיע לעזור לי, הוא נוזף בי. הוא נוזף בך? נוזף בי, נוזף בבת זוג שלי. למה את לא הולכת לעבוד בשביל מלאה? נוזף בבת זוג שלי, הלכתי להביא מה שאמר אותו, אישור שהוא ביקש. נוזף בה, אומר לה, למה את לא עובדת בשביל מלאה? איך היא יכולה? אני שואל, באמת, איך היא מסוגלת, אחרי לילה, שהיא עוברת איתי, איך היא יכולה ללכת לקום בבוקר ולעבוד? היא לא... היא חשבת שכר, היא יכולה לעבוד, להרוויח מלא כסף, היא לא יכולה, היא עובדת חצי משרה בצהרונים. עכשיו, מים? בטח, בטח. ביי, שנייה, אני משתחררת, תסלחו לי רגע. תודה. אני שואל איך, למה משרד הביטחון לא בא ומטפל בנו? מטפל בבנות זוג שלנו, מטפל בי. משרד הביטחון בידיים שלו עשה אותי אלכאוליסט, ואני שותק מלא. עשה אותי עני, כי אני לא מסוגל לקום בבוקר, כי אני לא מסוגל לפרנס את עצמי. ועדה של משרד הביטחון מלפני חצי שנה, אומרת לי, אני יכול לעבוד חצי משרה. אני לא קם בבוקר. אני ניסיתי לעבוד בפלאפל. תודה. אחד הלקוחות זרק, נפל בטעות בקבוק, זכוכית. את כל המנה שהכנתי לו בפנים שלו. למה? כי אני רואה פלשבקים. אני לא הולך, אני צריך לטפל בשיניים שלי, כל השיניים שלי. לא מסוג... הרעשים של רופא שיניים מכניס אותי לסרטים. לטפל בעצמי, אני לא מסוגל. אז עכשיו נכנסים, לפי מה שהבנתי, 24,000 בקשות, עכשיו נכנסו למשרד החדשות. יושבת מולי איזה גברת אתמול, אומרת לי, אומרת, בוועדה,
אנחנו נטפל, נגיע אחד אחד לכולם. אליי, עדיין לא הגעתם. איך אתם רוצים להגיע לעוד 24,000? כמה זמן עבר? ממה? מהאירוע... מהוועדה? לא, מהאירוע שאתה... סוחב איתך את הטראומה. צוק איתן, עופרת יצוקה, מבצעים שקטים, עזה של 2003, 4-5, לפני התנתקות. כל אלה. איו"ש. תפרתי את איו"ש. מכיר כל פינה שם. אין מבצע או מלחמה מ-2003 עד היום שלא הייתי שותף בה. וחלקה בהתנדבות. לא הייתי חייב. אני שואלת אותך עכשיו, אני אשאל שאלה שהיא לא פשוטה. אז למה? למה, אביחי? למה אתה חוזר? כי זה העם שלי. זה הדם שלי. אני נולדתי פה, ואני אגן על מה ששייך לי. על כולם, אחד-אחד. גם אם אני אצטרך להיפצע עוד פעם, אני אעשה זה עוד פעם, ואני גאה בזה. ואני שמח שעשיתי את זה. אבל כמו שאני ידעתי לתת את שלי ולהתנדב מרצון, בואו, למען השם, בואו, אני רדפתי אחריכם בשביל להתנדב אצלכם, אתם תיתנו לי עכשיו את שלי. למה אנשים, מאז שהרגע עשיתי מהדיון, אנשים מתקשרים אליי, עורכי דין, בואו נחינם, למה הם צריכים לעשות חינם? למה משרד הביטחון, למען השם? למה משרד הביטחון? בואו, קח 800,000 שקל, סגור את החובות שלך. זה אתם הכנסתם אותי. אתם, כל אלה ששם מסתכלים מעבר, הם הכניסו אותי למצב הזה. שני עסקים היו לי בחיים, שניהם התקרסו. וזה לא שאני לא טוב בעבודה שלי. אני סוף הדרך בעבודה שלי. אני לא מצליח לקום בבוקר, אני מבריז לי, אני לא יכול לשמוע עוד דפיקות פטיש. כי אני מת מפחד מזה, כי... אנשים לא מבינים, החברה לא מבינה, סליחה, לא אתם... החברה לא מבינה מה אני עובר כל יום. כל יום, אני את המלחמה שלי לא סיימתי. ואני גם לא אסיים אותה אף פעם. רכב שירות שמגיע לי, נכה צה"ל, שנה וחצי עדיין לא קיבלתי מהבקשה. שנה וחצי. הפרוצדורה שמאכילים אותנו, זה בדיוק מה שהורג אותנו. ואנשים נשרפים ומתאבדים ומתמכרים, וזה הפרוצדורה. אני רוצה שיכירו בבת זוג שלי כבת זוג. אני צריך לעבור ועדות, אישורים, להגיש מכתבי בקשה, אני גר איתה 3 שנים באותו בית. יש לי מסמך נוטריון. למה אני צריך לעבור את כל הפרוצדורות האלה? ועל זה בדיוק אני צועק, אנשים... איציק, אתמול היה איתי בוועדה. ועידו, ועומר. אני 3 פעמים ניסיתי להרסים קץ לחיים שלי. 3 פעמים! רק בשנה הזאת, רק השנה פעם אחת. רק השנה, בגלל הפרוצדורה המטורפת הזאת. עדיף להיות מוכר כחלל צה"ל, סליחה שאני אומר את זה, כחלל צה"ל, מאשר להיות מוכר כנכה צה"ל. כי הם הורגים אותנו... יום-יום הם הורגים אותנו בידיים שלהם. וזה לא יכול להמשיך ככה. מישהו חייב לנער את השרים, לנער את הממשלה, לנער את מקבלי ההחלטות, יושבים המכובדים האלה, בלי שמות, יושבים באולפנים. תפסיקו ללכת לאולפנים, תפסיקו להתראיין, תתחילו לעבוד. תתחילו לעבוד, אתמול ישב... מי זה היה? אחד מהחברי כנסת. אומר שם, הוא אמר לנו בפנים, זה מוקלט. 400 מיליארד שקל או דולר, לא זוכר, יש בקופת המדינה. תוציאו לי אותם. תוציאו לי, מגיע לי. הורידו לי חצי מהמשכורת. לקחו לי חצי מהמשכורת. מהקצבת נכות שלי, לקחו לי, כי הם החליטו שאני יכול לעבוד. ממה אני חי? ממה אני חי? ואני אומר את זה, אני לא מתבייש להגיד, אני עני בחסות המדינה, אני עני. ולא כדוגמה, בתכלס.
אני כל יום קם בבוקר ושואל איך אני מכניס לחם לבית. הנה, הבת זוג שלי פה בחוץ. אני כל בוקר שואל איך אני מכניס לחם לבית, כל בוקר. אני חושבת שאף אחד מאיתנו לא עונה ולא שואל אותך, ואני לא שואלת שאלות, כי הדברים שלך מאוד מאוד ברורים. ואני חושבת שאתה מאוד אמיץ, שאתה בא ואתה אומר את זה בעת כזאת קשה. ואני יודעת כמה אתה נותן, אנחנו גם לא יכולים לדבר על זה, אבל אני יודעת כמה אתה נותן, ועוד, ואתה עדיין נותן גם במצב הזה. ואני מקווה שהמדינה הזאת תשכיל להסתכל עליך ולראות אותך. הלוואי. ואני ממש מתנצלת. אין לך על מה. אני ממש מתנצלת בשם המדינה שלא רואה אותך ולא רואה אתכם. חושבת שאתם שקופים, כי אתה מקרה אחד מהרבה מאוד אנשים. מאלפים. שלא רואים אותם. אז אני חושבת שאנחנו חייבים לך תודה מאוד גדולה, גם על הדברים שלך וגם על האומץ שלך, לבוא ולהגיד את הדברים האלה כאן, ולהתמודד עם הפחדים הכי גדולים שלך. ואני מקווה שהדברים שלך יהדהדו איפה שהם צריכים להדהד. הלוואי. היי, תודה רבה. תודה שהגעת. מאוד מודה לך. תודה לכם. כן,